הכיסאות של הגן. ורק ינון יושב על כיסא חיפושי יפה בצבע אדום ושחור. למה? מה יש לינון היום? יום הולדת. ינון בן כמה אתה? ינוני? בן כמה אתה? 3. ואתה יודע להראות את זה באצבעות? כמה אצבעות זה 3? נכון מאוד, תראה לחברים, אתה ילד נבון, נכון מאוד, 3. ואת מי הזמנת ליום ההולדת שלך? ניסו. זה בסדר, אתה מתרגש, אני יודעת. ניסו, היפה שיושבת פה לידך עם שמלה לבנה. זאת שמלה לבנה? נכון מאוד. ניסו. ויש לה שם? איך קוראים לה? בתיה. כמו בתיה בת פרות, אתה זוכר? ומי זו? ומה היא בשבילך? מה היא אחותך? היא השכנה? מה היא? היא אחותך? יוריש. מתי נולדת? לא, זו המטפלת שלך, החמה והטובה. ומי זה שם שמצלם? ולאבא יש שם? איך קוראים לו? יאיר. אתה רוצה להזמין חבר? מי? רז, קדימה רז. עם חיבוק ונשיקה? חיבוק ונשיקה. זה לא יקרה, אבל זה בסדר. לא את כל הכבוד. הכל בכל השם. נהדר. הוא לא נותן להשיקה. ואת שרשרת יום ההולדת, מי אתה מזמין? אורן לא חמוד. לא, אתה מבוקר. זה אבא, הילדים מתביישים ממנו. אורן, כל יום הולדת מוסבר. רגע. נצליח, אני נעזור לך, בוא תתקרב, חיבוקי ונשיקה לינון ירמתו. נהדר, מזל טוב. יופי, אז בואו נתחיל לחגוג. למי היום יש יום הולדת? לא לכולם. למי היום יש יום הולדת? לא לכולם. רק לינון, רק לינון, ולכבודו נשיר כולנו. רק לינון, רק לינון, ולכבודו נשיר כולנו. יושבים כולנו יחד היום ומריצים למרום, יד מתרוממת אומרת שלום וצונחת בום בום בום. יד מתרוממת אומרת שלום וצונחת בום בום בום. עומדים כולנו יחד היום ומביטים למרום. יד מתרוממת אומרת שלום וצונחת בום בום בום. יד מתרוממת אומרת שלום וצונחת בום בום. קופצים כולנו יחד היום ומביטים למרום. יד מתרוממת אומרת שלום וצונחת בום בום בום. יד מתרוממת אומרת שלום וצונחת בום בום. עובדים כולנו יחד היום ומביטים למרום. יד מתרוממת אומרת שלום וצונחת בום בום בום. יד מתרוממת אומרת שלום וצונחת בום בום. ולחזור למקום נהדר. זה בסדר כולם נכונים? מתרגשים? עוד שיר אחד ככה לחמם את הגרון. נמחא כפיים, 1 ו2, נמחא כפיים מעל הראש, על הכתפיים, על הברכיים, 1 ו2 ו3, על הכתפיים, על הברכיים, 1 ו2 ו3. ועכשיו אנחנו ביחד, לא נורא, מחלקים ינון ואני את הקשקשנים. רק שיוצא אני מרוצה. כאן אצלנו. אלה יעל.
בבקשה, הכל מתפרק לנו שזה מקודם. לא נורא. זה כבר די.